שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי בשבוע שבין ה-14 לינואר ל-21 בינואר. אני יושב כאן בבוקר יפהפה על גדות הירקון, אתם לא מבינים איזה כיף. יש פה ענפות, יש פה אגורים, יש פה מים, יש פה דגים, יש פה שמש. אבל אנחנו באנו לדבר על הכוכבים. אז ככה, קודם כל, זה שבוע שבו אנחנו הופכים להיות יותר רציניים, צריך להיזהר לא להיות יותר קודרים. אבל יש איזושהי תחושה של רצינות. עם הכניסה המחודשת של מרקורי, כוכב המוח שלנו, המחשבה שלנו, האינפורמציה והמלל והלוגיקה, והניווט בחיים, וכל האינפורמציה שנכנסת ויוצאת, כל המקום הזה הופך להיות הרבה יותר רציני, הרבה יותר אחראי. יש הרגשה שאנחנו חייבים לקחת דברים קדימה, שאי אפשר להמשיך להתבחבש, שצריך, אתם מכירים את זה שהקטר פעם היה עושה ככה עם הגלגלים כמה פעמים על המסילה עד שהוא היה מתחיל באמת לנוע. זאת ההרגשה של השבוע הזה. עכשיו, בנוסף לזה, דיברנו על זה קצת בשבוע שעבר, בעוד כיומיים, ב-16 לחודש, הצמידות בין מרס, כוכב המלחמה, האנרגיה, מי שאחראי על כל הצ'קרות התחתונות שלנו, על היוזמה שלנו, על הפעולה שלנו, על כל הצד הזכרי בתוך כל אחת ואחד מאיתנו, נצמד לחירון, הפצוע המרפא, המקום שבו אנחנו פצועים, מי שכבר הימים, המקום שבו העצבים שלנו כבר חשופים. וכשיש את הצמידות הזאת, אנחנו יכולים לחוות בעצם שני אופנים של הרגשה. הראשון הוא שאנחנו חייבים לעשות משהו כרגע, מהר, עכשיו, בקשר לדברים שכואבים לנו בחיים. זה קודם כל, זה ההתחלה של הכל. אם אנחנו במקום הגבוה, אנחנו באמת פועלים כדי לרפא, פועלים כדי להכניס לתוך הפעולה שלנו, לתוך העשייה שלנו, מימד שהוא יותר אישי, יותר אמיתי בשבילנו, יותר רוחני עבור כל אחד ואחד מאיתנו, שיותר מזוהה איתנו, שלוקח את המקומות הכואבים והופך את הלימונים האלה ללימונדה, שבעצם מוציא את הכישרונות שהיו חבויים בתוכנו ויולד אותם אל תוך העשייה, יולד אותם אל תוך החיצוניות, יולד אותם אל תוך היומיום שלנו. אבל לא תמיד זה תהליך כל כך קל. לא תמיד זה תהליך שכל אחד ואחד מאיתנו יכולים ככה להגיד, זה המקום שקשה לי איתו וכואב לי איתו, בוא נהפוך את הלימונים האלה ללימונדה ונעשה עם זה משהו טוב. אנחנו יכולים לעשות את זה טוב פה בראש, אבל הגוף הבהמי, הרגשי שלנו, פועל הרבה יותר לאט. הרבה יותר לאט. ולכן הרבה פעמים בזמן הזה אנחנו יכולים להרגיש טוב טוב את הכעס, להרגיש טוב טוב את הכאב, להרגיש טוב טוב את התסכול שנובע כתוצאה מזה שאנחנו לא מצליחים להתרומם מעל המעגל הזה בכלל. ואנחנו נוכל לראות לאורך השבוע הזה אנשים שפועלים מתוך אותו תסכול, מתוך אותו כעס, מתוך אותו כאב, יכולים לפגוע בעצמם, או חס וחלילה גם לפגוע באחרים. אז אנחנו צריכים מאוד מאוד לשים לב לצדדים של ההרס העצמי שלנו השבוע, ולנסות באמת להיות כמה שיותר מודעים, כמה שיותר אמיצים, להסתכל לרגש הזה בעיניים, להסתכל למקום הכואב בעיניים, ולהחליט שהנה, אני שמה עושה פעולה נמרצת כדי לשנות, כדי לצאת מהמעגליות החוזרת והנשנית הזו. ב-19 לחודש השמש נכנסת לדלי, מזל טוב לכל הדליים. מה זה אומר שהשמש נכנסת לדלי? אז השמש מדברת על היצירה שלנו, על העשייה שלנו, על מה שאנחנו בוראים כאן בחוץ, על האור שמשתקף מאיתנו לתוך העולם ומשאיר את חותמו. ודלי מדבר על חדשנות, על חשיבה שיוצאת מהקופסה, שמביאה רעיונות חדשים מהעתיד קדימה, מביאה אותם אל המציאות שלנו, אל היום-יום, על מרדנות. אז קודם כל, אנחנו כולנו יכולים להפוך להיות טיפה יותר מרדנים, המוח שלנו והעשייה שלנו עוברים להילוך הרבה יותר גבוה, ופה הבקשה היא כבר לא לזהות את הקבוצה, או להשתייך אל השבט שלנו, או להתחבר אליו, לא.
פה הבקשה היא כבר לזרוח בתוך השבט שלנו. היא כבר לבצע את התפקיד שלנו בתוך השבט שלנו. היא כבר להאיר מהאור האישי שלנו בתוך הקבוצה. לעשות את מה שאנחנו יכולים לעשות כדי לתרום למשהו גדול מאיתנו וגדול מכל פרטיו, שמביא שינוי חיובי, שמביא שינוי הומניטרי, הכל נושאים שקשורים לדלי, שמביא שינוי שהוא גדול מהמטרות האישיות שלי, מהמטרות של האגו, של הכוח, של השררה, של הכסף, אלא מטיב עם כלל השבט, מטיב עם כלל הקבוצה. ותוך כדי זה בעצם מאיץ, אורנוס קשור בהאצה, מאיץ את ההגשמה האישית שלנו. ב-23 בינואר, אני יודע שזה קצת אחרי שבוע הבא, ונוס נצמדת לחירון, אבל אנחנו נרגיש את הצמידות הזאת כבר מסוף השבוע. היא תצמד לחירון ב-22 מעלות דגים. אני רוצה שתשימו לב אם במפה האישית שלכם יש כוכבים פחות או יותר סביב אותם המעלות, או מול או במרובע, כי אז אתם תושפעו מהדבר הזה יותר. עכשיו, מה זה אומר שוונוס, כוכב האהבה, מערכות היחסים, הסיפוק, ההכנסה, כל מה שקשור להכנסה חומרית בחיים שלנו, יצמד עוד פעם לחירון אותו פצוע מרפא. אז במובנים החיוביים והטובים של העניין, אנחנו נוכל להכניס מימד יותר אותנטי, יותר רוחני, לתוך העשייה שלנו, לתוך העבודה שלנו, ככה שאנחנו יכולים להרוויח ממנו כסף. יותר מזה, אנחנו גם יכולים לעסוק יותר בלסייע לאנשים שגורלם פחות שפר עליהם. מסכנים, עשוקים, פגועים, נכים, אנשים שעוברים סבל רגשי כרגע, ולהעניק להם מזור, להעניק להם בעצם תמיכה וקצת הרגשה של הרמוניה ונינוחות וטוב בחיים, וזה נהדר. אולם, ונוס קשורה גם למערכות יחסים, אז כמובן שגם במקום של מערכות היחסים אנחנו יכולים להכניס מימד שהוא יותר רוחני, שהוא יותר מרפא, שהוא יותר מתקשר, אבל כפי שאמרנו, אנחנו לא תמיד בגבוה. ואם בנמוך עסקינן, אזי המקום של מערכות היחסים, המקום של העבודה, המקום של הסיפוק, המקום של ההכנסה, יכול לפעום מכאב בזמן הזה. ועניינים שמתחילים או מסתבכים בזמן הזה יכולים לשוב אלינו בעתיד, מפני שוונוס הולכת להיכנס לתהליך של רטרו במרץ, אם אני לא טועה. תנו לי רגע להסתכל. כן, מרץ-אפריל וונוס בעצם עוברת מהלך אחורנית, ובסיום אותו מהלך אחורנית היא חוזרת אל ה-22 מעלות בצמידות לחירון שהיא נמצאת בו כרגע. אז דברים שמתחילים השבוע, דברים שמתגבשים השבוע, דברים שמתקלקלים השבוע, הן במערכות היחסים, הן באהבה, הן במערכות יחסים, יכול להיות גם בעבודה, גם חבריות, כן? לאו דווקא מערכות יחסים רומנטיות, או בכל מה שקשור להכנסה שלנו, אותם נושאים יכולים לשוב ולצוץ במרץ-אפריל מחדש. דברים שמתחילים עכשיו יכולים להסתיים רק אז. אז מאוד חשוב השבוע שאנחנו נעניק כמה שיותר תשומת לב להישאר בחיובי, להישאר בטוב, לרפא את הכאב, לאחד את הסדקים, להכניס תקשורת שהיא יותר אותנטית, שהיא יותר אמיתית, שהיא יותר רוחנית, שהיא יותר מטפלת, שהיא יותר מטפחת בכל הקשרים שלנו, בין אם הם בין אישיים ובין אם הם מקצועיים, כדי שמה שיתחיל עכשיו יתחיל טוב, ולא ינגס באחוזנו במרץ-אפריל מחדש. אז להשקיע במערכות יחסים במיוחד עכשיו. זמנים של ירח שחור השבוע, ב-17 לחודש, החל מ-8 בבוקר ועד השעה 1:30 בצהריים. אני מזכיר, זמנים של ירח שחור, זמנים שלא כדאי
להתחיל בהם דברים חדשים, האנרגיה היא הרבה יותר מינורית, חוץ מזה הכל כרגיל. אותו דבר, ב-19 לחודש, מ-11 בבוקר, אבל זה יהיה ממש לזמן קצר, אז בוא נגיד לחצי שעה ככה. וב-22 לחודש, יום אחרי שהתחזית שלנו מסתיימת, שהמסר שלנו מסתיים, החל מ-3:30 בבוקר ועד 1 בצהריים. ה-16 לחודש, או יותר נכון הלילה של ה-15, יכול להיות לילה חזק מבחינה אנרגטית, הירח נצמד ליופיטר, יכול להיות הרבה רגש, ובתקווה גם רגש נעים ונינוח וטוב. וה-16 לחודש יכול להיות, כפי שאמרתי לכם קודם, בגלל הצמידות עם חירון שנמצאת מול הירח, שמדליק ומפמפם את הרגשנות הזאת עוד יותר, יכול להיות יום מאוד לא נינוח רגשית, יום שבו יש התפרצויות וכעסים ותסכולים, תשימו לב לזה במיוחד. אני רוצה להודות לכם שהקשבתם. בשבוע הבא אני טס אל ארצות הברית, גם להשתתף בוועידה אסטרולוגית מיוחדת במינה, ראשונה מסוגה, בפלורידה, בקייפ קנאברל, איפה שהמרכז של נאסא, ליד ממש, מתאספים אסטרולוגים מכל העולם שמביאים בעצם מחקרים אמפיריים שמוכיחים הקשר סטטיסטי שבלתי ניתן לערעור בהקשר האסטרולוגי. יהיה מאוד מעניין להיות שם, וכמובן שאני אשדר אליכם גם משם. לאחר מכן בניו יורק לפגוש לקוחות ובקנזס, ואתם תקבלו אותי גם מארצות הברית. בינתיים אני מאחל לכולנו שיהיה לנו שבוע מצוין, אני רוצה להודות לכם שהקשבתם, וכמובן שאתם מוזמנים להיות בקשר, קשר לסדנאות, הרצאות, לימודים ושאלות. תודה רבה לכם, כאן בועז פיילר, להתראות.